אנחנו נתחיל הבוקר עם משהו נורא קל. אנחנו פשוט סופרים נשימות. איך עושים? אוקיי, דבר ראשון. שמים לב איפה אנחנו כרגע. מתחילים עם רגליים. מרגישים את הרגליים על הרצפה, או על הכיסא, או באוויר. רק שמים לב. אוקיי, יש רגליים. עכשיו, בודקים איפה הגוף, איפה זה נוגע בכיסא, או בשולחן, או יד על יד, בודקים. רק שמים לב. אוקיי, יש רגליים, יש גוף. עכשיו, עושים שינוי קטן. אנחנו יושבים ישר, כאילו חוט, מושך אותנו גבוה. שקו ישר בין הקודקוד עד עצם הזנב. הכתפיים רגועות. יושבים ככה ושמים לב. מה הבדל? יש רגליים, יש גוף, יש קו ישר. עכשיו, נשימות. מוצאים אוויר. עד שזה ריק. אז נותנים לאוויר טרי להיכנס. ומוצאים. זה אחד. בואו נספור עד שמונה. נכנסים אוויר. מוצאים. שתיים. נכנסים אוויר. מוצאים. שלוש. נכנסים אוויר. מוצאים. ארבע, מכניסים אוויר, מוצאים, שש, מכניסים אוויר, מוצאים, שבע, מכניסים אוויר, מוצאים, שמונה, עכשיו נשימה נקית, מכניסים אוויר, מוצאים, ושוב פעם, מכניסים אוויר. מוצאים. חוזרים למציאות. שוב פעם דרך הגוף. מתיחות. לברוק את הידיים. מרגישים את החזה ואת הגב. זו הרגשה טובה. ולתקרה. ולקירות. לרצפה, לנער את הכל, גם את הרגליים, ו... זהו! שיהיה לנו יום נעים! Bye for now!